את הבחור לפני שנה והשנה הזאת. אתה רואה את האברך הזה שנה שעברה ואתה רואה את זה שנה. איזה פנים אחרות, איזה אור פנים, איזה רואים על הפנים, חוכמת אדם תאיר פניו. אתה רואה שינוי כל פעם מקצה לקצה, חדש בני אדם, חדש בני אדם. זה, כשאנחנו באים לפה, זה כמו מראה על עצמנו. כמו שאנחנו רואים פה את העץ עם הפרחים היפים שלו, איך הוא גודל. זה אתה בעצמך, אתה בעצמך, ברוך השם, ברחת, גדלת, למדת כמה דפים שלמדת, כמה סוגיות, כמה סימנים בשולחן ערוך, כמה פרשיות עם רש"י, כמה פרקי תהילים, כמה. אתה לא רואה את עצמך, אבל תדע לך, אתה פורח, אתה עם פרחים, אתה מאיר, שגודל, שצומח, שברא בו בריות טובות לענות בהם בני אדם. להיכנס לישיבה, לא צריך לצאת לחווה, אפשר להיכנס לישיבה לברך בריות טובות. זה העניין שאנחנו באים לפני פסח, לפני שבאים לגאולה, צריך לרומם את עצמנו. חלילה, בן אדם קטנות, הוא כאילו שהוא לא עשה, הוא לא התקדם, זה לא נכון. זה לא נכון, בשביל זה אומרים לנו, תצא החוצה ותראה אפילו עצים, תראה איך הם פורחים. אתה חושב שאתה לא פורח, אתה חושב שאתה לא גדלת, אתה גדלת, אתה פורח, אתה לא רואה את עצמך. אבל אני אומר לכם, בפה מלא, כולם אילנות טובות. עכשיו שאתה בגדלות הדעת, אז אתה יכול לצאת מהגלות לגאולה שלמה, לצאת בעזרת השם ממצרים, המצרים, מן המצר קראתיה, לצאת מהמצרים, הפרעות והכל, בעזרת השם, שנהיה מוח שליט על הלב, ונוכל לעבוד אותו בשמחה ובטוב לבב, וככה בשנה הבאה עוד התעלות ועוד התעלות ועוד התעלות. זה גם כן אחד הדברים של העץ. אותם עצים, נמצאים באותו מקום, ועוד מתחדש, ועוד מתחדש, ועוד מתחדש. מה שעכשיו. אז יהי רצון שיזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, תמיד להיות בהתחדשות, להתחדש בני אדמה, ונעלה מעלה, הן מבחינה רוחנית והן מבחינה גשמית, לעשות רצונו ולעובדו בלבב שלם. אמן. אני רוצה להודות, מיכאל, רבי מיכאל, איפה הוא? מי עשה את כל הזה? מי שברך נותן אברהם, יצחק ויעקב שבא רבי ושמוע ועד שמו את האבותים העיקריים שטרחו והביאו לעשות בברכות וזכות עליהם שלותם לטובה. תן לכל אחד ואחד עושר חיים טובים, שנזכה ותמיד להודות ולהלל לשבת את העולם. תודה לברכה ויברך וישמור וינצור את דוד בן ג'וליה, שקדוש ברוך הוא יאריך ימיך בתורה, שישמח בת אימי. גם לברך על הפירות שבירכנו עכשיו, לאכול מפריים ולטבוע מטובה. אז אנחנו מתפללים פה, מי שרוצה עכשיו מיד חכ"ל תפוחים קדישי, להתפלל בשדה, זה דבר גדול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם והארץ.